יש מזמור שכתוב בספר סופרים שאומרים אותו בחנוכה. במנהגי ישראל יש כמה מנהגים איפה בדיוק אומרים אותו, לפני ערבית, מאחרי התפילה, לא משנה. יש כאלה שאומרים אותו אפילו כל יום בתפילה. המזמור הזה מתחיל, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. כמובן קשור לחנוכה, חנוכת הבית. איך זה קשור בדיוק לדוד? דוד לא חנך את הבית, אבל זה שאלה צדדית. אבל אחרי זה ממשיך המזמור לדבר, וכדאי לשים לב אליו, הרממך אדוני כדליסוני, ולא ישימחת אויבי לי. אדוני אלוהי שיבתי אליך ותרפאני. אדוני אליסו מנתועל נפשי, חייתני מיורדי בו. ואמרו לאדוני חסידו וידעו לזרח הקדשי. כי רגע באפוי חיים ברצוני, בערב ימימבכי ולבוי קרינו. ואני אמרתי בשלבי בעד למות לא אילום. אדוני ברצונך עמדת להרי אויב, הסתרת פניך איתי נבול. אליך אדוני יקרוב אל אדוני יזכנון, מבט בדומי ברדתי לשוחף, עדכו אפור יגידו מתכו. שמע אדוני וכונן לי, אדוני יהיה עזר לי. הופכת מספידי למחוי לי, פיסחת ופיתחת פסקי ותעזרי לי שמחו. למען איזה מרחוק עובד ולא ידועים, אדוני אלוהי לא אילום מידי כו. יש פה מזמור שכל כולו הודעה. ועל מה המזמור הזה הוא הודעה? המזמור הזה הוא הודעה על מצבים שבאמת מרגישים שזהו, הפסדנו, הכל מת, בערב ילין בכי, אבל בבוקר יש רינה. יש מצבים שהלילה מרגישים שכביכול הקדוש ברוך הוא מסתיר פניו, הסתרת פניך הייתי נבל. אנחנו מתחננים לקדוש ברוך הוא ולשם מתחנן. מה בצע בדמי ברדתי לשחת, אנחנו מתחננים ובוכים, אבל פתאום, מתוך הצער הגדול, פתאום נולד הישועה. זה מה שמספר לנו דוד המלך במזמור הזה. וזה מסמל את העניין הזה בניין הבית, חנוכת הבית. המצב היה, היוונים ניצחו בכל חלקה, בכל מצב, הרבה יהודים שיתפו איתם פעולה לצערנו. והמצב היה שהיה אי אפשר לשמור תורה ומצוות. ופתאום היה יהודים מאוד מאוד בצער, אבל אף אחד לא העיז להיות החלוץ לפני המחנה. ופתאום קמו בני חשמונאי, מתתיהו, בניו, וברגע אחד, תוך תקופה קצרה, ניצחו את היוונים והפכו את המצב מבית המקדש חרב, מבית מקדש מחולל, הם הפכו אותו לבית מקדש בנוי. וביותר שתוך כדי הם רצו לעשות את העבודה כמה שיותר בטהרה, אז הקדוש ברוך הוא סייע בידם, והם מצאו פח שמן שאמרו לדלוק יום אחד. ומה קרה? עוד יום ועוד יום דולק ועוד יום דולק. נס מיוחד שאפשר לטעון, יש הרבה ששאלו מה מיוחד בנס הזה. הרי סוף סוף תמיד היה נר המערבי שדולק, ובבית המקדש היה 10 ניסים ועוד כל טענות. אבל היסוד הוא שכל מיני דברים שקורים בפתע, לא בתכנון, לא, אין שום דרך לתכנן את זה. מתכננים, מדליקים שמן יום אחד, הם לא יכולים לתכנן שזה ידלק עוד יום ועוד יום ועוד יום, אבל הקדוש ברוך הוא סייע, זה דלק עוד יום ועוד יום. לפעמים אפשר להתבונן, בחנוכה אנחנו הרי אומרים את הלל, שזה שירה על העבר וגם על העתיד, הגמרא אומרת, הגמרא בפסחים אומרת. אז גם בזמן הזה, זה זמן להתבונן גם על, לפעמים על תקופתנו. אנחנו לפעמים מרגישים, ובמקום פה, הרגשה, אומנם אנחנו רואים לפעמים כל מיני תזוזות, עלייה פה, עלייה שם, יותר אנשים, פחות משגעים את השכל, יותר משגעים, יש יותר משתחווים, כל מיני משפטים כאלו של תזוזות פה, תזוזות קלות. אבל זה יכול להיות פתאום, בבת אחת, אנחנו עכשיו קצת בעניין הזה, אנחנו בצו של בערב ילין בכי, אבל זה יכול להיות שתוך רגע, הכל פה ישתנה מרגע אחד, מבערב ילין בכי, לתוך רגע יהיה לבוקר עינה. ואז אנחנו נחגוג את חנוכת הבית לדוד באמת, נחגוג את זה בשמחה ובטוב לבב. ברוך יהיה רצון.